אנחנו מחר ביום ט"ו באב, ונאמר עליו, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב ויום הכיפורים. והגמרא אומרת, יום כיפור מובן, יום מחילה וסליחה לעם ישראל. אז מה הסיבה בט"ו באב? והגמרא מביאה רצף של הסברים לאורך הדורות שקרו ביום הזה, להסביר למה הוא טוב. פירוש, היום הזה במהות שלו הוא טוב, וממילא יראו בו הרבה אירועים של טוב, להבדיל הפוך מתשעה באב, שזה היה מגלגלים חובה ליום חייו. אז מכיוון שכך, נדבר משהו על הטוב. פרשת ואתחנן היא פרשה שהמילה טוב מופיעה בה הכי הרבה פעמים בתורה, כמעט, חוץ מבראשית. 16 פעמים כתוב פה המילה טוב, 14 ביחס לארץ ישראל, פעמיים ביחס לתורה, להסביר מה הטוב של ארץ ישראל. וכתוב משפט מאוד חשוב, ועשית הישר והטוב בעיני אדוני למען ייטב לך, ובאת וירשת את הארץ הטובה אשר נשבע אדוני לאבותיך. פירוש, תהיה טוב, תהיה ישר, אז אם אלה יהיה לך טוב וישר, כי הקדוש ברוך הוא גומל לאדם כמפעלו, ואם אלה תירש את הארץ הטובה. הארץ היא טובה, אתה צריך להיות כמו הארץ. זה מחבר אותנו למדרש שאומר שבתיה קראה למשה, משה, כי מן המים השיתהו. אבל ההורים שלו מה קראו לו? טוב. הוא היה טוב, ממילא יצאה ממנו התורה שהיא הטוב והארץ שהיא טובה. אדם מתאים למקום שבו הוא נמצא ולדבר שבו הוא עוסק. ממילא התורה אומרת לך גם אתה תהיה ישר וטוב. אומר הרמב"ן, מה זה ישר וטוב? התורה אמרה לא תלך רכיל, לא תקום ולא לא תקום ולא תיטור, לא תעמוד על דם רעך, לא תקדל חרש, מפני שיבה תקום וכיוצא בזה. הבנת את העיקרון? כל החיים שלך ככה תעשה. בדרך כלל שיעשה הטוב הישר בכל דבר. אתה לא יכול לפרט את הכל. אמרה לך את העיקרון, ממילא דין דבר מצווה ועוד הלכות אחרות, אבל בכל חייך תהיה ישר וטוב. יהי רצון שנזכה להיות כך. אמן.